מה השם? אורי. אורי, שם לכולם. יקרא שם ישראל אורי. כנראה זה היה צורך בסיסי. אבל משהו קצת אור. תומכים אחד בשני בצעדים קטנים, נכנסו תמיר, רונית ועדל לבית הכנסת באשקלון השבוע. עכשיו הם סוף סוף יכולים קצת לנשום. אבל עכשיו באמת זה מתופת לתקומה. הנה עוד אור חדש על הידיים של רונית אורי, הבת החדשה במשפחה, שמה על מה שהצליחה לעשות מהרגע שיצא לאוויר העולם, להדליק קצת אור בבית. אני חושבת שזה הדבר הכי טוב והכי מבורך שיכולתי לעשות. אני לא מצטערת לרגע. זה עושה לי טוב, זה ממלא לי את היום, זה ממלא לי את הלב. שלוש שנים חלפו מהרגע שבו נהרסה משפחת מעול מאשקלון. הערב בשש הובאו למנוחות האחיות מעול, תהל בת 17 וירין בת 19, שנהרגו בתאונה הקטלנית לפנות בוקר באשקלון. זה קרה באחד הלילות באוגוסט 2019. האחיות ירין, תהל ועדל יצאו לאסוף את בן זוגה של ירין בת ה-19 מחתונה באזור לאחר ששתה. בדרך חזרה ממש לפני שהגיעו הביתה, הרכב התנגש בעוצמה בעץ. תהל נהרגה במקום, ירין ועדל נפצעו אנושות. בהתחלה סברו במשטרה שבן הזוג הוא שנהג, אך הוא טען שאינו זוכר והתיק בהמשך נסגר. אחרי שבוע אני מגיע לשולחן ביום שישי, אין לי מי לשבת. אחרי שבוע מה אני עושה אחר כך, אין נכדים, הכל הלך. בבית החולים החלה המלחמה על חייהן של האחיות, אבל כעבור כמה שעות משפחת מעול קיבלה עוד בשורה מרה. גם ירין לא שרדה, הן איבדו את שתי הבנות, והשלישית עדל בת ה-14 נותרה בין חיים למוות. אני איבדתי את שני הבנות שלי ביום אחד, בת שלישית נמצאת בסורוקה בסיכון מאוד גבוה. עדל עברה שיקום ארוך ומפרך בבית החולים תל השומר. את יודעת, אדלי, שאת היית בבית חולים מורדמת ומונשמת? היא כל יום באה והייתה מברכת אותך, ואמרה לנו שאת תעמדי על הרגליים, ואת תהיה בריאה ואת תהיה חזקה. את לא מבינה כמה התפללה עלייך. עד שהחלה לדבר ולעמוד על רגליה, זה היה גם הזמן של תמיר ורונית להחליט לאן הולכים החיים שלהם, איך מטפסים למעלה מהבור הכי עמוק. היום הם מדברים על זה בפעם הראשונה. כל הדברים האלה באים תוך כדי, זה צורך בסיסי של החיים, מה לעשות? משפחה הלכה רגע, שני הבנות נהרגו. נשירה אחת שהיא במצב לא טוב. והיא בעצמה צריכה מישהו שתעזור לה תוך כדי החיים. זה משהו שחשבנו עליו, נכון? שמישהו ישמור עליה, שמישהו יעזור לה, שמישהו ישים יד. ויש לה עיניים כפולות, אבל אל תגידי, בסוד. אנחנו מאוד מתגעגעים לירין ולתהל. הם כל רגע וכל שנייה בלב שלנו, בכל מהלך הכי קטן. גם בחדר ניתוח לא ביקשתי כלום, ביקשתי שרק ירין ותהל יהיו איתי. זה מה שביקשתי. שירין ותהל יהיו איתי ונסיים עם הניתוח. ושאני אעבור את הכל בשלום ואחזור לעדל הביתה ולאורי בריאה. ועשית את זה? כן, ועשינו את זה. למרות הסיכונים והחשש שהם החליטו ללכת על זה, ולפני חודשיים בגיל 51 רונית ילדה את אורי, הבור העמוק התמלא מעט. חששתי להביא אותה לבית עצוב כי כל היום הייתי בוכה. אז גם בגלל הגיל חשבנו על הכל, אבל עשינו את זה. זה משהו שהייתי חייבת. זה פשוט, היא מרפא לי את הלב, את הנפש, היא מרפא את הבית, היא מרפא את אדל, היא מרפא את אמיר בעלי. בהתחלה היינו 100% באבל של הרעים, ולאט לאט זה עולה, תודה. דברי. הגענו להחלטה,
ברוך השם. יש לנו ילדה מתוקה. מקווה שתיתן אור לאחותה. שתיתן אור לאמא שלה. שתיתן לי קצת אור.